סיפורים חשובים, עובדות חשובות, שמעבירות דברים שלא קיבלנו בבית הספר, לא קיבלנו בתוכנית הלימודים, כשם שלא לימדו אותנו, גם בחינוך גבוה. נתתי הרצאות לפני מורות ומורים להיסטוריה. למה באמת היטלר ראה נגד היהודים? מה הוא רצה מהם? מה הפריעו לו? אבל הדברים כתובים כאן במיין קאמפף. זה הספר יצא רק לאחרונה, התירו לתרגם מיין קאמפף בעברית, זה היה אסור כל השנים. אבל יש לי תרגום קודם יותר שיד ושם תרגם קטעים, להם היה מותר. היטלר טוען בספר שלו שהיהודים הם קומוניסטים. הם עשו את המהפכה ברוסיה. הם הרגו שם 30 מיליון רוסים, את כל האינטליגנציה, בצורה אכזרית ונוראה. ואת זה הם רוצים לעשות לכל העולם. הארץ הבאה בתור זה גרמניה. הם הקימו את המפלגה הקומוניסטית והסוציאליסטית הגרמנית, וזה נכון. אם אנחנו לא נתגבר עליהם עכשיו, הם יחסלו אותנו וישחטו גם כאן 20 מיליון איש את כל האינטליגנציה. וככה הם הלכו מארץ לארץ. כשבסופו של דבר האינטליגנטים היחידים, החכמים היחידים, יהיו רק היהודים. והוא צודק. את המהפכה ברוסיה עשו היהודים. את הצבא הרוסי בנה טרוצקי. הוא הקים את היפססקה יבריה, המחלקה היהודית של המפלגה הקומוניסטית. בתמונה של פוליט ביורו הראשון, זה כמו הממשלה ברוסיה, מתוך 13 חברים, 6 יהודים. מי הקים את הקג"ב? לפני כן קראו לו NKVD. יהודים. אם כן, הדברים טובים מפורש. הוא לא שנא את היהודים בגלל שיש להם פאות. הוא לא שנא אותם בגלל שהם שומרים מצוות. בגלל שהם קומוניסטים. והוא כותב כאן בצורה ברורה. היהודים הרסו את הדת ואת האמונה. הם הפיצו בגרמניה את הכפירה באלוקים. את זה הוא כותב כאן. אתם מבינים עכשיו למה הם לומדים את זה בית ספר? כי מי כותב את תוכניות הלימודים? אתם שמאלנים. הרסו את כל הערכים. הרעילו את כל הספרות והתיאטרון. מתוך 9 עיתונים גדולים בגרמניה, 7 של יהודים.